בואו נצטלם עוד פעם. עכשיו זה סרט אני עושה. את יכולה לנגן. סבא. כן. נולד? נכון, נולד לי על תינוק? אז אתמול בברית? אז אתמול בברית שרו תינוקי רק שלי. כן, לא מכיר את זה. כאילו זה כמו גלי. על אותה מנגינה, כאילו שינו את המילים? ואז הם שרו תינוקי רק שלי. אנחנו כבר אוהבים אותך, ברוך הבא למשפחה.